טוב, שלום וברכה. אנחנו ממשיכים ענייני פורים, והיום אנחנו מדברים על חג פורים בכללותו. מה הרעיון, מה המהות של פורים? נתחיל מזה שאין, זה חג שאין כדוגמתו. חג יוצא דופן, שונה מכל החגים, בזה שחז"ל אומרים שלעתיד לבוא כל החגים עתידים להתבטל חוץ מפורים. יש דעות שגם חנוכה, יש דעות שגם ראש השנה, יום כיפור, אבל לכולי עלמא, רק על פורים נאמר שכולם עתידים להתבטל חוץ מפורים. ואותו דבר גם במגילת אסתר. כתוב שלעתיד לבוא כל ספרי קודש עתידים להתבטל חוץ מחמישה חומשי תורה ומגילת אסתר. תסתכלו, מקור אחת אומר, אומר מדרש שערכה לשולחן בעולם הזה לעולם הבא שכל המועדים יהיו בטלין וימי פורים לא יהיו בטלין מעולם, שנאמר וימי הפורים אלו לא יעברו מתוך יהודים וזכרם לא יסוף בזרם. וכך גם אומר את זה הרמב״ם, מקור אחד א', כל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים לבטל לימות המשיח, חוץ ממגילת אסתר, הרי היא קיימת כחמישה חומשי תורה. זה דבר מזעזע מה שנאמר פה, זה לא יאמן. שיר השירים יהיה בטל, תהילים אנחנו לא, לעתיד לבוא, לא יהיה מעמד של קדושה. כמו שזה היום. אני כבר לא מדבר על ספר יהושע, שופטים, שמואל, הכל זה יהיה בטלים, חוץ מדווקא מגילת אסתר. למה דווקא? ובאמת, חז"ל אומרים שמגילת אסתר, שהפורים זה מדרגת קדושה כל כך עליונה, כל כך גבוהה, שיותר מכל החגים, יותר מיום כיפור, יותר מפסח וכו'. יותר מיום כיפור, אומר, כן, לכן כיפור נקרא כמו פורים, וזה כאילו אומרים זה כמו בדיחה, אבל רב צדוק מלובלין אומר את זה בפירוש, ברצינות, מקור שתיים, כי הוא ימי, כי קדושת ימי פורים כלי מחזיק ברכה וכולל כל ימי ברכות ועל כן איתה בתיקונין על יום הכיפורים דרצה לומר כפורים, כמו פורים, וידוע מי נתלה בגדול, מי נתלה במי? קטן בגדול. זאת אומרת יום כיפור הוא קטן לעומת פורים, כי פורים הוא ימי רצון הרבה יותר מיום כיפור, כי הוא רב שלום והאמיתי, חתם כל הברכות. ועיקר השאלה שמתעוררת כאן זה למה אנחנו לא מרגישים את קדושתו. בסדר, אנחנו רואים שחז"ל אומרים כל מיני אמירות וכל מיני התפלויות, הכל בסדר, כן, אבל למה לא מלמדים את זה בכל מקום? אנחנו דווקא מתכוננים ליום כיפור 40 יום לפני כן, חוזרים בתשובה וצמים ומתענים ביום הזה והכל, ופורים זה לא כל כך, נכון, שמחים, מאושרים, רצים, אבל לא מרגישים. למה לא מרגישים את קדושתו? כדי להסביר זאת, אנחנו צריכים לומר שהופעה אלוקית בעולם היא, קדוש ברוך הוא מתגלה בעולם בצורה כפולה, בתור אבא ובתור אמא. אנחנו רגילים לומר אבינו שבשמיים, ואנחנו רגילים לקרוא לקדוש ברוך הוא בלשון זכר, הקדוש ברוך הוא, ולא אומרים קדושה ברוכה היא, אבל באמת הוא אבא שלנו באותה מידה כמו שהוא אמא שלנו. וכמו שאנחנו מבינים שקדוש ברוך הוא לא זכר ולא נקבה, הוא מעל כל ההגדרות הללו, אבל הוא מתגלה לפנינו בצורה זכרית.
כאיש מלחמה ידיו לא רע, לא כאישה. למרות שיש לו התגלות נקבית, כמו שאומר הנביא, כאיש אשר אמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם, אומר הקדוש ברוך הוא. אני אמא שלכם. אבל אנחנו בדרך כלל לא מדגישים את פן הנקבי של ריבונו של עולם. כמו שאתם רואים במקור 2, במקור 3, אומר המדרש, אמר רבי שמעון בר נחמני, דרכו של אב לרחם, כרחם אב על הבנים, ודרכה של אם לנחם, כאיש אשר אמו תנחמנו. אמר הקדוש ברוך הוא, אנא עבידת דאבא ודאמא. זאת אומרת, אני פועל גם בתור אבא, גם בתור אמא. אנוכי אנוכי ומנחמכם. זאת אומרת, וההופעה הנקבית של קדוש ברוך הוא היא יותר עליונה מהופעה זכרית, כי הוא נאמר על הנחמה פעמיים אנוכי. דרך אגב, אמר רבי אבא. מה את אומרת? דרך אגב, אמר רבי אבא. אמר רבי אבא מה? שאת ההופעה הזכרית. כן, כן, כן. כן, נכון. אז בעצם, מה זאת אומרת שקדוש ברוך הוא מתגלה בתור זכר ובתור נקיבה? מה המשמעות של המושג הזה? מה עומד מאחורי הרעיון הזה? אלא לאבא ואמא, מה שמאפיין אותם זה שכוח אבאי זה כוח שרוצה שהילד שלו יתקדם, יתפתח, ישתכלל, יתעלה. כלומר, הוא מגלה כוח של השתלמות, ואמא מגלה את הכוח של סגולה, של שלמות. מה פירוש, מה ההבדל בין שלמות להשתלמות? ההבדל הוא זה ששלמות רואה את הערך בכל, במציאות, בעולם, בלי שהוא יהיה יותר טוב ומתקדם. זאת אומרת, זה כמו שיחס לעם ישראל. זה יחס בגלל שאנחנו צדיקים, או בגלל שאנחנו בנים להשם אלוקיכם. בנים להשם. זאת אומרת, יש עניין של בחירה ויש עניין של סגולה. עניין של בחירה זה רצון להיות צדיק, לבחור כל פעם בחירות טובות, שיהיו לנו זכויות. אבל יש הנהגה אחרת, לא זכויות, אלא סגולה. ומה זה סגולה? זה אומר, לא משנה מה אתה. אתה יכול להיות פושע, אתה יכול להיות מה שאתה, רוצח, אמא אוהבת אותך גם ככה. אתם מתארים לעצמכם שיש הרבה אנשים פושעים בעולם, שכל המציאות מזעזעת מהם וכועסת עליהם וכו', אבל אמא שלו אוהבת אותו, למרות שהוא רוצח. אז בעצם אהבה שאינה תלויה בדבר, זאת אהבה של אמא לילד שלה. וכך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו גם אם אנחנו חוטאים. כמו שאומרת הגמרא על על
פסוק בירמיהו, שובו בנים שובבים. רגע, שובו בנים שובבים, אומרת על זה גמרא בקידושין, בנים אתם להשם אלוקיכם, בזמן שאתם נוהגים מנהג בנים, אתם קרואים בנים. כן, סליחה, בזמן שאתם נוהגים מנהג בנים, אתם קרואים בנים. אין אתם נוהגים מנהג בנים, אין אתם קרואים בנים. זאת אומרת, אם אתם לא מתנהגים בצורה טובה, אז אתם לא בנים להשם. דברי רבי יהודה, אמר רבי מאיר, אומר, בין כך ובין כך אתם קרואים בנים. זאת אומרת, רבי יהודה מדגיש צד הזכרי, תנאי, אם אתם צדיקים, אם אתם מתנהגים יפה. ורבי מאיר אומר, לא, גם ככה, גם ככה. כן. זה כמו עבד. כמו? אנחנו בנים, אז אנחנו כמו עבדים. זה בחינה מסוימת, כן, נכון. אבל יש גם מעלה על עבד, על מה שכתוב, עבד השם. נכון. זה בחינות, יש בחינה כזאת, יש בחינה כזאת. אז יש מדרגה של אימא, זה נקרא סגולת ישראל, לא משנה מה תעשו. אני אוהבת אתכם בחינם. בכל מחיר, בכל מחיר, גם אתם חוטים. והדבר הזה הוא כמובן מאוד, אמירה הזאת היא אמירה מאוד מסוכנת. למה זאת אמירה מסוכנת? כי כל אדם יגיד, טוב, אם ככה, אם קדוש ברוך הוא ממילא אוהב אותי, אז למה שאני אשמור שבת? למה שאני אצום? למה שאני טול ידיים? למה? הרי גם ככה, השם הוא אבא שלי. הוא אוהב אותי גם ככה, הוא אמא שלי. אז לכן נאמר פה ש... אז לכן הצד הסגולי הזה של אמא, מסתירים אותו. מתי מסתירים? כמו שאומרת הגמרא, על אסתר המלכה. היא פתאום בשיאה, תחשבו על הסיטואציה הזאת, כולם אומרים שעכשיו עומדים להשמיד אותה, את עם ישראל, המן הוא הרודף הגדול של עם ישראל, ופתאום אסתר מזמינה אותו לסעודה, וכולם שומעים, רואים את זה, כולם יודעים את זה, וחוגגת איתו. אז הם נבהלו, הם חשבו בהתחלה שאסתר בטח תציל אותם. מלכאי, תגיד למלך לבטל את הגזירה. ופתאום היא מזמינה את המן לסעודה. אז הם חושבים שהיא בוגדת. ולמה היא עושה את הסעודה? כדי להפחיד בני ישראל. כדי שהם לא יסמכו עליה. לא יבנו עליה, שהם בעצמם יעשו תשובה. זאת אומרת, מה שאומר את זה יוקוד, יוקוד שמוני, כן, במקור 4. שנו רבותינו, מה ראתה אסתר שהזמינה את המן? רבי נחמיה אומר, כדי שלא יאמרו ישראל, אחות יש לנו בבית המלך. ויסיחו את דעתם מן הרחמים. מבינים? זאת אומרת, בעצם היא כאילו מנסה לבטל.
אז הוא אומר, אז הצד הנקבי, כן, הצד הנקבי צריך להסתיר אותו. שלא יבנו עליה. שכן, יתרות שלהם. כי אם הם יגידו, אז הם ככה יש לנו אחות, אז הם לא יחזרו בתשובה. ואותו דבר גם, אם קדוש ברוך הוא מופיע לפנינו בתור אמא שלנו, מה זאת אומרת אמא שלנו? מה זאת אומרת שהוא אבא שלנו? אבא שלנו, פירושו של דבר, שהוא מדריך אותנו, מנהיג אותנו, שהוא מעניש אותנו, שהוא מקדם אותנו, זה פן הזכרי של קדוש ברוך הוא. אבל מה הפן הנקבי של קדוש ברוך הוא? שהוא אמא שלנו, שהוא אומר, גם ככה אתם טובים, אני אוהבת אתכם, אתכם גם ככה. מה שאתם, לא משנה מה תעשו. גם אם אתם תהיו חוטים, לא משנה. אני אמא שלכם בלי תנאים. אז האמירה הזאת היא אמירה מאוד מסוכנת, כי היא גורמת לאנשים להיות שעננים, אדישים, לא מתקדמים. לכן הקדוש ברוך הוא מסתיר את האימהות שלו, זאת אומרת, היא מסתירה את זה שהיא אימא, והיא מגלה אותה, את עצמה, כאבא שלנו. והדוגמה לזה, סיפור לזה, דוגמה בולטת לזה, זה אפשר לראות בסיפור של גן עדן, אדם וחווה. אתם ודאי זוכרים ש... אדם נברא בהתחלה, וממנו נבראה חווה, ואנחנו רגילים לחשוב שהאדם הוא היה דומיננטי יותר, אבל כשמסתכלים לפסוקים אנחנו רואים שחווה הייתה יותר דומיננטית מאדם, היא הייתה עיקרית. איך רואים את זה? כשכתוב על חטא אדם הראשון, אנחנו קוראים לזה חטא אדם הראשון, אבל של מי באמת היה חטא? של חווה, היא חטא. תגידו מן הפסוק, ותראה האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים ונחמד העץ להשכיל ותיקח מפריו ותאכל ותיתן גם לאישה אימה. זאת אומרת, והוא חל, כן? מי זה אישה אימה? אדם. זה כמו שהיום אומרים, הגיע פרופסור לוי עם רעייתו. מה זאת אומרת עם רעייתו? למה זה לא אדון וגברת לוי? למה זה לא משפחת לוי? למה זה לא משה ועשר לוי? למה זה אדון לוי, עם רעייתו, כי כזה, כאילו היא תפילה לו. אז גם פה כתוב, עם אישה אשר אימה, והוא חל. ואחר כך, כשיש כללה, כשקדוש ברוך הוא מעניש את אדם וחווה, אז הוא אומר לה, בעצב תלדי בנים ולשך תשוקתך והוא ימשול בך. אומרים מפרשים, סימן שקודם הוא אימא שלה בו. כן, תסתכלו את זה, רן אומר את זה ברבנו בחיי, מקור 5 ג' והוא ימשול בך, העונש הזה שיהיה בעל נגיד ומצווה עליה תחת אשר צוותה עליו לאכול מימי הפרי. ועונש הזה מידה כנגד מידה. זאת אומרת, קודם הוא אימא שלה בו. ואותו דבר גם אומר דרשות הר"ן. הנה אלישע אמר הרבה הרבה צבונך וערנך בעצב תלדי בנים, והנה אם כן נראה שקודם שנתקללה מצד טוב מזגה
וכוחותיה, היה עניין הלידה וההיריון קל עליה, לא יוסיף את סבו נימה, כאשר משלה באישה ופיתתה אותו, נתקללה להיות הוא מושל בה. כי אמרו, והוא ימשול בך. נכון? ואותו דבר גם אנחנו רואים את זה תשובה של אדם לקדוש ברוך הוא. כשאדם, כשהשם שואל אותו, למה חטאת? אז אדם עונה לו, אישה אשר נתת עמדי נתנה לי מן העץ ואוכל. כן? זאת אומרת, התשובה הזאת, שבגלל אישה, זו תשובה שמתאימה לאנשים, מה שנקרא, ראש קטן. מה אני אעשה? היא אמרה לי. אבל אדם הוא מדרגה מאוד מאוד עליונה. האדם הראשון היה במדרגה יותר גבוהה ממשה רבינו. לא יעלה על הדעת שאדם יגיד דבר כזה. זה כמו שנגיד מגד שריון פתאום מכניס את כל הגדוד שלו לשדה מוקשים. אז מתקשר עליו בקשר, עולה לפעמים קודקוד, קודקוד טלטן, ואומר לו, שם המחט שלו, ואומר לו, ארז, מה עשית? למה נכנסת לשדה מוקשים? אז פתאום הוא יגיד, מה אני יכול לעשות? ציפי אמרה לי, תיסע ארז, אז אני נסעתי. היא אמרה, תן גז, אז נתתי גז, מה אני אעשה? לא יהיה לי על הדעת כזה, אין דבר כזה בשום צבא בעולם, חוץ מאולי שם פלנגות, לא יודע. אין דבר כזה. מתי זו תשובה כן, תשובה רלוונטית, לגיטימית, מתי כן? אם ציפי היא האוגדונרית, היא הגנרל, היא האלוף. ואז התשובה של ארז תהיה תשובה מוצדקת, כן, מה אני אעשה? היא אמרה לי, תיסע, אז אני נסעתי, מה אני יכול לעשות? וזה מה שאדם עונה לקדוש ברוך הוא. האישה, המפקד שנתת לי מדי, היא נתנה לי מן העץ, והוא חי. זאת אומרת, אנחנו רואים פה בבירור שחווה כוח נקבי, היה כוח דומיננטי, עיקרי בגן עדן. כלומר, מה זאת אומרת שהיא כוח עיקרי? מה המשמעות של הדבר הזה? המשמעות, הרי גם אדם וגם חווה הם מגלים פן מסוים של הופעה אלוקית. כך הקדוש ברוך הוא מופיע בצד נקבי, בצד זכרי. ובמציאות ההתחלתית, באידיאל, היה אמור להיות שפן נקבי של קדוש ברוך הוא, שנקראת חווה, הוא פן דומיננטי. למה? כי מה אכפת לי מהמצוות שלכם? אני אוהב אתכם גם ככה, אוהב אתכם בלי תנאים, בלי שום מצוות, בלי שום דבר, אהבה כמו אמא. אבל אם ככה זה יהיה, אז עם ישראל, או בכלל, מין אנושי, אף פעם לא יתפתח. הם לא ירצו להיות יותר ויותר טובים. לכן צריך להיות מהפך, וכוח זכרי הופך להיות לכוח דומיננטי, שזה סיפור של גן עדן ואדם וחווה שיתהפך הכל. ואז, אם אנחנו רואים דבר כזה, שהכוח זכרי, אז אנחנו כל הזמן מצווים לעשות מצוות ולהתקדם ולעבוד על המידות ולהשתדל להיות יותר טובים, יותר טובים. זאת אומרת, השם מדריך אותנו בצורה זכרית, ולכן אנחנו אומרים עליו יתברך, הקדוש ברוך הוא, כי עיקר הכוח, כוח השתלמות. עכשיו, כן, עכשיו בעולם, כדי לעשות תיקון הזה. המצוות שיש לנשים זה מדבר על הצד השני שלהם? מה? המצוות שיש לנשים. כן, אז לכן אנחנו רואים שלנשים אין כמעט מצוות, זאת אומרת, הרבה פחות ממה שיש לאיש.
בדיוק. אין, זה כמו ש... כמו שבדרך כלל אבא אומר לילד שלו, תלמד, תעשה שיעורי בית, תעשה בגרות, ואם לא, מה אבא אומר, איפה אתה תעבוד? בזבל, נכון? ככה אבא אומר לכולם, נכון? אם לא תעבוד, אם אתה לא תעשה שיעורי בית, תעבוד בזבל בסוף. אז זה הכוח. ואם אומר, תעזוב, כואב לו הראש, הוא עייף. בוא תאכל, תאכל עוגה, תאכל זה, בוא מותק, אוהבת אותך. הרב, אבל אפשר להגיד שהצד הנקבי גרם לחטא? כן. כן, ולמה? כי צד הנקבי הוא צד האידיאלי. אז לכן אין שם גבולות. אין שם משהו שאסור וזה ומותר. זה אין גבול, היא שלמות, היא מייצגת שלמות. ואז, בגלל הדבר הזה, הנהגה אלוקית התהפכה, וגבר נהיה דומיננטי. וזה מתבטא בכך שבטבע אנחנו רואים שזה לא שככה מאשימים את הגברים, אומרים, הגברים שם השתלטו על כל המדינה, על כל דבר, וגברים שלטנים, ולכן הם מצליחים ועושים ככה. זה שקר גמור, אל תאמינו לזה. זאת אומרת, זה פמיניסטיות, יש להם שם כל מיני תסביכים, אז הם אומרים את האמירות הללו. אבל באמת, באמת, זה לא שהגברים השתלטו. אנחנו רואים את זה, הנהגת הטבע היא כזאת. בטבע יש לזכר, הוא בדרך כלל הרבה יותר יפה מנקבה. לאריה יש רעמה, לגבר יש זקן, לטווס יש הזנב היפה הזה, ולטווסית אין כלום. זה לא שגברים החליטו, הם השתלטו. ואחד הטעויות שאומרים שבגלל שהתפקיד של גבר היה פעם להפוך לציד ולעסוק בציד, לכן הוא נהיה חזק, ונשים הם היו יותר עוסקים בגידול ילדים ושמירת על הבית וכל זה, לכן הם יצאו, כאילו הם גוף שלהם קצת יותר חלש. זה לא נכון. זה פשוט שקרים של אבולוציות, כאילו, של האמירות האבולוציוניות. זה בכלל לא נכון. זה, ככה זה נברנו, ככה זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, שיש לצד הזכרי עדיפות. זאת אומרת, זה לא בגלל שגברים עסקו בציד, כי אצל עריות, זכרים לא עוסקים בציד. זה לוויות עוסקות בצייט. ובכל אופן, זכרים שם יותר גדולים. זה לא קשור להתפתחות הביולוגית או תפקידים, אלא זאת בריאה. השם החליט להתגלות, להופיע בעולם, שהוא מדגיש פן הזכרי. ולכן, יש כאן העדפה, לא רק בעולם הטבע, אלא גם בכל ההיסטוריה, בחברה האנושית, תמיד לגברים הייתה עדפה. לא בגלל שהם השתלטו, אלא בגלל שהיו להם יותר, כאילו, השם נתן להם כוחות יותר גדולים מנשים כדי שהם ידגישו את פן ההתקדמות, השתלמות. לכן, לא רק פיזית גברים יותר חזקים מנשים, גם בשכל הם יותר מפותחים מנשים. זאת אומרת, חוכמה של גברים יותר מפותחת מחוכמה של נשים. אצל נשים יותר מפותחת בינה, יותר רגש, יותר אינטואיציה,
יותר דברים, דברים של עדינות שמבינים אותה ב... שקוראים במצבים מורכבים שלה, מצבים חברתיים מורכבים, אישה יותר מפותחת מגברים. אבל מבחינת החוכמה, גברים לא, ודאי שהם יותר חזקים. זאת אומרת, כמו שיש נשים בודדות יותר חזקות מגברים, זאת אומרת, יש כזה דבר שאישה, אם היא בת אותו גיל, פחות או יותר, אותו משקל של בחור, אישה יכולה להיות יותר חזקה, כן? תיאורטית, היא יכולה להיות יותר חזקה, אבל זה יוצא דופן, יוצא משהו מן הכלל. באופן נורמלי, כשאתה משווה ביניהם, אז איש יותר חזק מאישה. אז אותו דבר גם בחוכמה, גבר יותר חכם מאישה. ואיך אנחנו רואים את זה? אנחנו, לא רק זה שכל ההיסטוריה היא נעשתה על ידי גברים, ואין לנו אף פילוסופית אישה, פילוסופית גדולה, ולא אף אומנית אישה, ולא אף מלחינה אישה, וכמעט אין שום סופרות נשים, ולא מתמטיקאים, ולא פיזיקאים, ולא כלום, בשום תחום. אין, זאת אומרת, יש פה, פה ושם, שם ג'ורג' סנד הייתה בספרות, או יוג'ין אוסטין, או כאילו, יש, או ג'יי-קיי או רולינג, יש פה ושם, אבל בגדול, מה שאנחנו רואים בהיסטוריה, כמעט ואין נשים שהן שהן מובילות באיזשהו תחום. גם בספרות, סליחה, גם בפיזיקה, הייתה מארי קיורי וזה, היו, אבל זה יצא דופן. ודוגמה הכי חזקה לזה, אפשר לראות דווקא במשחקי שחמט. זה מעניין שאם אני מבין למה עושים הפרדה בכדורסל בין קבוצות נשים וגברים, או בריצה, או בקפיצה לגובה, זה אני מבין. אבל למה עושים הפרדה בשחמט? אם מוח של גבר ואישה זה בעצם אותו דבר, אז שישחקו והיא תנצח. למה? יש אלופת עולם בשחמט בין נשים, אבל היא לא יכולה לשחק ולנצח אנשים ברמה גבוהה בשחמט של גברים. למה? זה לא גברים השתלטו על שחמט. הכל גלוי, בבקשה, תנצחי. אין. אף פעם לא קרה דבר כזה, שאישה תנצח את איש ברמה, שהם נגיד של גרוסמייסטר, יש כזה בגרוסמייסטר, יש שם מדרגות בשחמט. אלופת עולם לא יכולה לנצח מישהו שהוא קרוב, שהוא לא אלוף עולם, הוא סתם כזה, שחמתי ברמה קרוב לאלוף עולם. אין סיכוי. למה? ואין שום תחום בתפקוד רגיל של אנושות, שבו נשים יש להם עדיפות על גברים. תבדקו את זה, ודאי, כמו שאמרתי, יחידים יש פה ושם, אבל המפחת הזה בכל תחום. בין שזה אלקטרוניקה, בין שזה יהיה אומנות, בין שזה יהיה בישול. בדרך כלל, מי הטבח, מי השף הכי טוב? גבר. ומי מעצב אופנה הכי טוב? זה לא נשים, זה גבר. פייר קורדל ויש כל מיני, כן, יש כל מיני, זה גברים. אין תחום. ולמה זה? כי באמת מוח של אישה ומוח של גבר שונים. ודווקא נשים מגלות את זה ומדברות על זה בפירוש, הן אומרות שזה לא בגוף גבר ואישה שונים, במוח הם שונים. זה כמו שאומרת פרופסור אלומת שי, תסתכלו אצלכם במקור 10,
בעשורים האחרונים חוקרי מוח גילו שיש הבדלים בין מוחם של זכרים ונקבות בזיכרון, רגישות ותגובה להורמוני דחק. להורמוני דחק. מסריקות MRI שערכו גיל גולדשטיין, וזה, כן, זה, זה בנות, זה נשים. ג'יל גולדשטיין ועמיתיה עולה כי אונה הפריאטלית, פריאטליתית, כוונה, כן, פריאטליתית. המתווכת תפיסה מרחבית והמגדלה המתווכת את אני לא רואה טוב את התגובה ההישרדתית תקף וברח או ברח גדולים יותר במוח הגבר בהשוואה למוח האישה. מאידך, אזורים של המערכת הלימבית המתווכת תגובות רגשיות ואזורים בקליפת המוח המצחית גדולים יותר במוח האישה בהשוואה למוח הגבר. במחקרי פוסט מורטום, זאת אומרת, אחרי המוות, מצאו מצאו, זאת אומרת, החוקרות הללו, סנדרה ויטלסון ועמיתיה, מספר גדול יותר של נוירונים באזורי עיבוד והבנת השפה בעונה הטמפלורלית של נשים בהשוואה לגברים. זאת אומרת, צד הוורבלי, צד הדיבורי אצל אישה יותר מפותח מאשר אצל גברים. לא ברור עדיין אם היכולת הטובה יותר שמפליגות נשים במבחנים של שטף מילולי היא תוצאה או סיבה של צפיפות תאי עצב באזורי שפה במוחן, ולכן סביר להניח שכמה הבדלים קוגניטיביים בין המינים הם מולדים ולא נרכשים. מה זאת אומרת שהם מולדים ולא נרכשים? שזה הקדוש ברוך הוא עשה. זה לא גברים עשו, זה ככה. אז אם ככה, יוצא שנשים הן כאילו סוג ב' בעולם שלנו. זאת אומרת, זה כמעט כמו גבר, כן? כמו, כמעט כמו בן אדם. אז הבנה הזאת היא טעות גדולה. ממה נובעת הטעות הזאת? זה כשמסתכלים על גברים ונשים בצורה נפרדת, משווים ביניהם, וההשוואה הזאת היא תמיד תהיה לא הוגמת. וזה מה שפמיניזם עושה לנשים. הוא מעמיד אותה, היא אומרת, גברים ונשים זה אותו דבר. אם אותו דבר, אז הם צריכים להתחרות אחד עם השני. והם מעמידים נשים במצב של תחרות שאין לה סיכוי לנצח. אז נכון, היא תלך לצבא, היא יכולה לעשות באגרוף וזה וזה, אבל היא מאבדת את הנשיות שלה, מאבדת את המהות שלה, והיא נהיית דומה לגבר. אתם מבינים? זאת אומרת, כל הגישה הפמיניסטית משפילה את האישה. היא גורמת לה תסכול בלתי פתיר.
כי לא משנה והיא מה, היא תמיד תהיה סוג ב', גם אם היא תהיה סוג א', יהיה מישהו, אז היא סוג א' בקבוצה שלנו, נגיד, היא יכולה להיות יותר חזקה ממני או ממך, יבוא גבר שהוא כן מתאמן, אז הוא יקרקס אותה. זאת אומרת, הם גורמים לעוול לאישה במהות, בזה שהם אומרים, כן, אותו דבר. ומתי זה לא עוול? כשאנחנו מסתכלים על איש ואישה כיחידה אחת, שהם ישות אחד. בעל ואישה זה תא שלם. ולאישה יש כוחות כאלה שאין אצל גבר, ולגבר יש כוחות שאין אצל אישה. והם משלימים אחד את השני. איזה כוחות יש לאישה שאין אצל גבר? מה הדבר הכי הכי, אולי הייתי אומר, נעלה? שיש במציאות, שבעצם אנחנו שואפים לשם, מגיעים לשם. מה הדבר הכי הכי גדול שאנחנו שואפים עליו? הדבר הכי עליון שתורה מלמד אותנו לזה, ומצוות מכוונות לזה, זה לצאת מהאני שלי. יכולת להיות כללי. זאת אומרת, בעצם כל היהדות, מצוות, חגים שלנו, הכל, הכל, הכל מכוון בסופו של דבר ליכולת שלך להזדהות עם מישהו אחר. כמו שאמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך. זאת אומרת, לאהוב אחר כמוך. וזה מה שמאפיין נשים בצורה הכי חזקה. איך רואים את זה אצל אישה? הוא בעל שלה. יש בתוכה תינוק, והיא אומרת אני, ומתכוונת למישהו שיש בו ארבע עיניים. שתיים שלה ושתיים של תינוק. היא אומרת אני, ויש לה ארבע אוזניים, ארבע ידיים. כי היא כוללת, כשהיא אומרת אני, היא כוללת עוד מישהו. ואין שום גבר בעולם שיכול להתקרב למדרגה העליונה הזאת. לכן אישה מברכת שעשה אני כרצונו, ברכה שמשה רבינו לא היה יכול לברך. כי המטרה היא להזדהות עם מישהו אחר. להגיד אני ולכלול עוד מישהו. ואיך רואים את זה שזאת המטרה? כי תסתכלו, כל מצוות שיש לנו, זה מצווה שהיא מוציאה אותי מעני. אם אני עכשיו משאיר פאה בשדה, אז אני יוצא מעצמי וחושב על העניים, על גר ויתום ואלמנה. אם אני עכשיו מניח תפילין, אז אני מזהה את עצמי עם אלה שיצאו ממצרים. כי שם כתוב, בתפילין כתוב שאתה יצאת ממצרים והיה כך וככה, אז אני יוצא מעצמי ומקשר את עצמי להיסטוריה, ליציאת מצרים וכו'. אם אני עכשיו נותן צדקה, או אני עוזר לחמור שונאיך, אז אם אני עוזר לו, אז אכפת לי ממנו, אז אני יוצא מעצמי ואני מתקשר איתו. כל מצווה שיש לנו היא נועדה כדי לצאת מעצמי. ואישה לא צריכה את המצוות הללו. לכן רוב המצוות היא פטורה מהן. ואותו דבר גם כל החגים. חגים נעשו בשביל מה? בשביל להטביע עלינו רושם מסוים. רושם של חג, על הטבע הלאומי שלנו, על האופי הלאומי שלנו. אנחנו צריכים לרכוש מידה שנקראת חירות, אז יש לנו חג פסח. צריכים לרכוש מידה שנקראת
שנקראת אחריות על מעשיך, אז יש לנו ראש השנה, יום הדין. יש לנו צורך ללמוד קדושה שבטבע, אז יש לנו סוכות. אבל עם כל הדברים אנחנו כבר נרכוש וקצר יהיה, הכל יהיה בתוכנו, פנימה. אז אנחנו לא צריכים את ראש השנה, לא צריכים את יום כיפור, לא צריכים סוכות. ועל זה אומר המדרש, שראינו אותו בתחילת השיעור, כל המועדים עתידים לבטל. אבל פורים הוא לא בא להדביע עלינו שום דבר. פורים זה אמירה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ככה, בלי שום מצוות, בלי שום דבר. מה זה שום דבר? מה אנחנו עשינו כדי לנצל בפורים? כלום. בחנוכה אנחנו נלחמנו עם יוונים, בפסח אנחנו הקרבנו את קורבן פסח ומרחנו את הדם על המזוזות כדי שהשם, כדי שאנחנו בכל מקום אנחנו עשינו משהו חוץ מפורים. נלחמנו? לא, נלחמנו זה היה ניצן עכשיו, אבל לא בזכות זה, כבר ניצלנו קודם. ניצלנו לפני. מה אתה אומר? התפללנו. איך אתה יודע איפה ראית שהתפללנו? לא, שאיסטה ביקשה לכל העם שהוא התפלל ושהוא... שמה? לצום. לצום, אבל מי? מי צריך לצום? כל העם. לא. רק יהודים אשר בשושן. לך כנוס את כל היהודים וצומה עליי. אשר בשושן הבירה. כל עם ישראל, 127 מדינות, לא עשו כלום. ואותו דבר גם כל הספרי קודש שקיימים, הם נועדו כדי להטביע עלינו כל מיני עניינים. ספר שמואל, הוא מטביע עלינו צורך בהקמת מלכות, ספר... נגיד שם שופטים, הוא מברר ערך של כל שבט ושבט בישראל. כל ספר יש לו עניין מסוים שהוא משפיע עליהם. אז לכן כל החגים בטלים לעתיד לבוא, כל הספרי קודש יהיו בטלים. חוץ ממגילת אסתר, ששם מסופר שהשם עשה מהפך. והוא מתגלה לפנינו פעם ראשונה בהיסטוריה, שתחשבו על זה, מאז יציאת מצרים, זאת אומרת, מאז יציאה מתגן עדן. פעם ראשונה הקדוש ברוך הוא שינה את ההנהגה שלו מהנהגה זכרית להנהגה נקבית. והוא, פן הנסתר שלו, הופיע לקדמת בימת ההיסטוריה. והפסוק שאומר את זה, ותלבש אסתר מלכות. עד עכשיו כל ההיסטוריה הייתה זכרית, ולרגע אחד כדי להציל את עם ישראל בלי שום סיבה ולא היה מגיע להם הצלה, אז הוא עשה את המהפך ונהפוך הוא, והוא מתגלה בפן הנקבי. ואחר כך עוד פעם חוזרת הנהגה זכרית. אבל וזה תוכן העיקרי של חג פורים. זה בעצם מה שאנחנו חוגגים. ולכן הוא לא אף פעם לא התבטל, לכן הוא יותר חזק מיום כיפור, מכל החגים ומכל הדברים אחרים, כי זה רגע אחד שבו ציץ לשם בעלת הבירה, כן, לרגע אחד הוא ציץ עליו את הפן האלוקי הנקבי, שהוא פן של שלימות, ושום גבר לא יכול להתקרב לפן הזה. לכן לא צריך להתחרות מי יותר חכם, מי יותר חזק, אני יותר חזק.
נכון, אתה באלף פעם יותר חזק, אבל כל הכוח של גבר זה באי השתלמות, ואצל אישה זה שלימות. וכשהיא שלימות, אז אנחנו פתאום מבינים בשביל מי אתה צריך את החוכמה שלך. ההשתלמות לאן הולכת? לשלימות, לאישה. לכן איש נמשך לאישה. בשביל מה? אריה צריך רמה שלו. בשביל למשוך את לוויה. והטווס, בשביל מה הוא צריך את הפאר הגדול הזה? בשביל טווסית. כן, זאת אומרת, כל כוח זכרי הוא הולך ושואף לשלימות. וזה הרעיון של פורים. אבל דבר הזה הוא סוד. למה הוא סוד? כי אם אנחנו נדגיש את זה, אז לא נעשה כלום, לא נתקדם, לא נרצה לקיים מצוות, כי גם כך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ולכן, מה ששאלתי בתחילת השיעור, אם פורים כל כך גדול וחשוב ויותר מיום כיפור, אז למה אנחנו לא מרגישים את זה? למה לא מדגישים את זה בחינוך? להפך, מסתירים את זה. ואומרים, לא, נעשה צחוקים, נעשה מסיכות, ורעשנים, נעשה שם זה לזה, כדי שאתה לא תחשוב מה המהות של החג הזה. כל זה תחפושת של פורים. זה הכל, הוא חג עצמו מתחפש לשטויות. אבל באמת, הוא הצד הכי הכי עמוק וגדול. זה הרעיון של פורים. אז שיהיה לנו חג שמח ונזכה לחגוג באופן אמיתי בפורים שלנו. תודה רבה. ברוך. ברוך. שמח.